אז ברוכים הבאים לגברה לייב. איזה ברוך כיף. הבא, חן שובל היקר. כרגיל, אנחנו נתחיל עם כמה מילים שלי. אנחנו נפגוש היום את חן שובל. אני מרשה לעצמי לקרוא לו חן שוב, כי אני אוהב אותו. הוא רונצ'וק. אז כן, רונצ'וק וחן שוב, ואנחנו בסבבה. אז אהלן חן שוב. אהלן, אהלן רונצ'וק. אז בוא תספר לנו קצת חנצ'ו על עצמך ולשמה התכנסנו לפה היום. יאללה. כן. טוב, אז גם כמו שרואים עכשיו, אני במשרד שלי, אני עובד כרגע במרכז חינוך לתודעת השואה, שאני מנהל אותו בחולון, ואנחנו נדבר עליו בהמשך ככה קצת יותר, אבל זה כן קצת עונה לשאלה מאיפה הגעתי, כי אני בעצם כמעט כל חיי הבוגרים עבדתי בעמותות, עמותות חברתיות, ואחרי זה במתנסים, בהתחלה עם נוער, אחרי זה ניהלתי מתנסים בחולון. לא קשור בכלל לצילום, עברתי ככה את 40 שנותיי הראשונות ומעלה. אז אני לא רק שאני לא ידעתי שום דבר בצילום, גם אני איש מאוד מאוד לא טכנולוגי, ואת הטלפון הראשון שקניתי לעצמי, הסמארטפון, זה היה בגיל 40, ואז פעם ראשונה צילמתי במצלמת סמארטפון, ובגלל שעבדתי כל כך הרבה, אז כל מה שהיה לי לצלם זה בעניינים הפרטיים שלי, זה אותי ואת הכלבה שלי צ'יקה, והתחלתי פשוט בלצלם אותנו בבית, ובהתחלה העליתי לפייסבוק, כי זה הדבר היחידי שהכרתי, ואמרו לי, זה לא מתאים, יש אינסטגרם, פתחתי אינסטגרם, התחלתי להעלות באינסטגרם את התמונות סלפי שלנו, וגם התחלתי לראות איך אני נהנה, וגם התחלתי לראות את התגובות של האנשים, והתחלתי להתמקד בפרויקט הזה של צילומים שלי ושל צ'יקה, להראות כמה. וזה בעצם הייתה הנגיעה הראשונה שלי בצילום, במשהו שבכלל בלי מצלמה, בלי הבנה, פשוט צילמתי אותנו, והתמונות האלה תפסו תאוצה מאוד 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 גדולה. זה צולם בסמארטפון? הכל בסמארטפון, בסלפי, בלי מוט, עם היד. אוקיי. מול החלון, יש לנו בסלון חלון גדול. ומה אחר כך עשית לזה? פילטרים שחור לבנים כאלה? כן, כן, הורדתי סנאפסיד, והתחלתי לערוך בסנאפסיד, למדתי ככה עם עצמי איך לשחק עם זה. ופתאום ראיתי גם את האימפקט העצום שיש לצילום, על עצמי, על התהליך הזה, וגם את האימפקט העצום שיש לזה לאנשים מבחוץ. ופתאום להרגיש מה זה תמונה שעוברת, מה זה תמונה שמשפיעה, אנשים התחילו לכתוב לי דברים בפרטי, התחילו לעשות על זה כתבות גם בכל מיני מקומות בעולם, כי זה אינטרנט וכזה, ופתאום ראיתי איזה השפעה עצומה יש למדיה הזאת, ואם אצלי חלק מהעולם שלי הוא העולם החברתי, ושל להגיע לאנשים ולשנות דברים ולהגיד דברים לציבורים, הרגשתי שזה הופך להיות עוד כלי עבורי, מעבר למילים שלא הכרתי כל כך. והתאהבתי, אמרתי, איך, טוב, איך, ניתן... איך, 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 איך אתה מעמיד אותה בפוזות האלה? איך, כאילו בול. שעות של משחקים וליטופים ודיבורים, okay. ועושים קיצי אחד לשנייה, ועושים נעים ומדברים, ורואים okay. מה בא היום וכזה, okay. ומלא אהבה, מלא תשוקה ואהבה, okay, לעשות okay, את זה okay. בהמון המון אהבה. האמת שכן, רואים פה את, את החיבור המדהים, באמת. כן, כן. וככה בעצם החלטתי, אמרתי, אם אני עושה את זה וממשיך עם זה, אני אקנה מצלמה, קניתי מצלמה, אמרתי, טוב, אם אני רואה שאני ממשיך ולא מתעייף, אז אני אקנה, אז אני אלך ללמוד. וככה הגעתי לגברה אליכם בפעם הראשונה, אחרי שיחת טלפון איתך. אוקיי. שסיפרת לי שגם אתה היית מנהל מתנס, ואז אמרתי, אוקיי, אז אני יכול להתחבר. כן. האמת שאני זוכר את הפגישה הראשונה שלנו. כן, דיברנו בעיקר על מתנסות, מה שנקרא. כן, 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 הכל העולם הקהילתי, ואיך מסדרים את החיים עם זה ועם זה, ואיך זה משפיע על זה. ואז עשיתי אז בזמנו, הקורסים היו מחולקים קצת אחרת, קורס מתחילים, אחרי זה קורס המשך, כזה, עשיתי שני קורסים. אני זוכר שבקורס הראשון סגית אמרה לי, בשיעור הראשון, אתה צריך להיות צלם פורטרטים, ולא הבנתי על מה היא מדברת. אוקיי. ועשיתי שני קורסים, ונרשמתי לקורס סטודיו, ואז קיבלתי תפקיד חדש, לנהל מתנס יותר גדול, אז התקשרתי וביטלתי את הרישום, okay. והלכתי לעבוד,
וככה זה התחיל להיות שני הדברים האלה ביחד. התחיל להיות שני הדברים ביחד, עד שזה התחיל להיות קצת צפוף, כי... מה זאת אומרת שני הדברים ביחד? גם ניהלת מתנס וגם... גם ניהלתי מתנס, גם עשיתי את הקורסים בצילום, גם הלכתי לצלם, גם כל שבת הלכתי לצלם, וכל זמן פנוי הלכתי לצלם, משהו נדלק קצת... שם. משהו התפוצץ שם. אוקיי. משהו התפוצץ שם. וזה התחיל להיות לי צפוף שני הדברים האלה ביחד. זהו, ואז החלטתי שאני מתפטר מהעבודה שלי, לוקח את כל כספי הפיצויים וכל מה שחסכתי. אני זוכר את ההכרזה הזו. אני זוכר כן, את זה, זה היה אישו. זה היה לגמרי, לגמרי אישו. ממש. כן. כן. מקום עבודה שעבדתי בו המון שנים, אבל משבר גיל 45 הוא משבר גיל 45, שעליו לא מדברים. וביום שהתפטרתי, בלילה, אחרי שעשיתי את הצעד הזה, שמאוד מאוד פחדתי ממנו, עמדתי במרפסת שלי, וידעתי שאני הולך לעשות תערוכה שיקראו לה דינוזאורים. אוקיי. זה כל מה שידעתי. אוקיי. למה השם? זהו, מה זה? קודם כל דינוזאורים זה, אני נדבקתי באיידס בסוף שנות ה-90. אוקיי. נדבקתי באיידס בתקופה שאיידס זה משהו אחר לגמרי ממה שזה היה היום. גם מהבחינה הרפואית, אני הייתי מהראשונים שקיבלו טיפול תרופתי, ישן, שכבר לא אסור לשימוש היום, אלא בגלל הנזקים שהוא עושה. גם מבחינה חברתית, גם מבחינה תודעתית, אני גם בכלל לא ידעתי שבארץ היו אנשים עם איידס, חשבתי רק בארצות הברית או באפריקה. זה היה עולם אחר, וגם מיד, תוך פחות משנה, כבר הפכתי להיות מאוד מאוד פעיל בוועד למלחמה באיידס, ובכל המאבק בארץ, על, גם על דברים בסיסיים, כמו להכניס תרופות לסל תרופות, גם על דברים חברתיים, גם על דברים חינוכיים, להכניס את הסדנאות לבתי ספר, ולהכשיר אנשים שיעשו את זה. להעלות את התחום הזה של איידס למודעות. להביא את זה לאיזשהו מקום, שקודם כל שיכירו בו, שזה קורה גם בארץ, ושיתחילו להתייחס לזה בהתאם. זה לא משהו שהיה בזמנו. ונהיינו קבוצה של אנשים מאוד מאוד פעילים, שהם נקראים הדינוזאורים. שמתי התחלנו להיקרא הדינוזאורים? קצת, אני יודע, בסביבות 2010 התחיל היה שינוי דרמטי ברפואה, בנוגע לאיידס. והאיידס בעצם התחיל להשתנות והפך להיות ממחלה סופנית למחלה כרונית, בזכות הטיפולים התרופתיים. אני רגע רוצה להדגיש את הנקודה הזו. אתה בעצם אומר בתחילת שנות ה-90, מה זה אומר? סוף שנות ה-90. סוף שנות ה-90. אני, בסוף שנות ה-90, זה התחיל בשנות ה-80. סוף שנות ה-90, אם מישהו היה לו איידס, אז היה לו סימן על הראש שאסור להתקרב אליו, והוא היה, כאילו היה אלף תגיות על ה... גם שאתה לצורך העניין במחלה סופנית, וגם שאתה עלול חס וחלילה לדבק בדם, בכל מיני דרכים כאלה ואחרות. הבורות הייתה עצומה, למרות שהידע הרפואי כבר ידעו ממה נדבקים וממה לא נדבקים, עדיין זה לא שבר את הפחד הלא רציונלי. אנחנו בסופו של דבר מונעים מפחדים, ולמרות שהנסיכה דיאנה הצטלמה עם חולה איידס, ונתנה לו יד ונגע בו והכל, ולמרות שידעו שאיידס לא עובר בדרך יתושים, ולא דרך מגע, ולא דרך דמעות, ולא דרך לשתות מאותה כוס, הדברים האלה בכלל לא היה בסדר היום הציבורי. אוקיי. ואז בעצם נוצרה החבורה הזו, שאחר כך קראו לה דינוזאורים. החבורה נוצרה עוד לפניי קצת, אבל אז עוד לא קראו לנו דינוזאורים. אז אנחנו פשוט היינו נשאי איידס. נשאי HIV, שפעילים נקרא לזה חברתית. אקטיביסטים. אקטיביסטים, אוקיי. כן, בהתחלה, עוד לפני שהיה לנו הכרה ממשלתית, הדרשנו לעצמנו לעשות דברים יותר, אם זה גרפיטיש, במקומות שאסור וכל מיני כאלה, אבל אחר כך כבר אי אפשר היה לעשות את זה, בין אם זה היה גם לעשות דברים, לתת תרופות לעובדים זרים, הם לא קיבלו תרופות, לא היו זכאים לתרופות משום מקום, ואנחנו היינו מארגנים להם ונותנים להם תרופות, או כל מיני... או אנשים שדרכו אותם מהבית, היינו מסדרים להם איפה לישון ואיפה לגור.
אוקיי. ממש מציאות ואז, אחרת לחלוטין. ואז בעצם 10 שנים קצת יותר אחרי, כבר... 10 שנים קצת יותר אחרי, התחיל איזשהו שינוי מצוין מבחינה רפואית, והאיידס הפך למחלה כרונית, גם מחלה שכבר לא מתים, היום זה גם מחלה שמי שמטופל הוא גם לא מדבק בכלל. אוקיי. והאיכות התרופות... ואז הדביקו לכם את הכותרת. ואז אנחנו נהיינו, קודם כל כבר לאט לאט לא נשארנו קבוצה כל כך גדולה, כי הרבה מהחבורה הזאת נפטרו, אנחנו מהתקופה שלא היינו מטופלים או לא בתרופות הנכונות, הרבה נפטרו ונשארנו קבוצה מאוד מאוד קטנה, שאם בשנות ה-80 וה-90 לא רצו לשמוע מאיתנו, כי היינו אלה עם האיידס שמפחדים מהם, פה לא רצו לשמוע מאיתנו, כי אנחנו אלה מהדור ההוא, שמדברים כל הזמן כאילו איידס זה מוות וכל העניין שמסביב לזה. אוקיי. ונהייתה כבר קבוצה של הנשאים החדשים, שזה סוג אחר של איידס וסוג אחר של התמודדות. וגם פה די הופרדנו. אם אנחנו בעבר, זאת אומרת, מבחינתנו היום הכי חשוב בשנה היה יום הזיכרון ב-21 למאי, זה יום זיכרון בינלאומי לאנשים שנפטרו מאיידס, הדור החדש זה בכלל לא מעניין אותו. מבחינתו הוא לא רוצה להיות מתויג למחלה שכל כך הרבה מייחסים אותה למוות. אוקיי. ואז הרגשנו שאנחנו עוד פעם נהיים קבוצה שהולכת הצידה, ומעבר לזה שבעיקר, כמו שאמרתי, אני חושב שגם היום אף אחד לא חושב שאומרים לו איידס בשנות ה-80 וה-90 על מה קרה בישראל. וכולם נראה שכל מה שקרה וכל הדברים קורים מחוץ למדינה שלנו, אבל פה קרו הרבה מאוד דברים. והקבוצה הקטנה הזאת היא של אנשים שכולם חשבו כל פעם מתי אני אמות, עשתה מהפכה פה באמת, בדברים מאוד מאוד בסיסיים. אפילו חינוך לרוקחים, איך להתייחס לבן אדם שמגיע עם מחלה שהוא לא רוצה שיגידו, תביא את הכדורים, תוציא מהם את הכדורים מהם או כזה. אוקיי, בוא נחזור אל הצילום. בדיוק, ואז אנחנו נהיינו החבורה הזאת, נשארנו חבורה מאוד מאוד קטנה, אנחנו נשארנו בקשר בינינו, כי זה באמת משהו שעברנו ביחד וחיבר בינינו ללייפטיים, מה שנקרא. ואז כבר כשהתחלתי ללמוד צילום בקורסים הראשונים, זה פעם ראשונה שהתוודעתי גם לצילום, התחלתי לקרוא על כל מיני צלמים ולהשאיר את הידע שלי בתחום הזה, זה מאוד מאוד ריתק אותי. עד היום אני אוהב לעשות את הסיפור מאחורי התמונות, או כל מיני תמונות ששינו את ההיסטוריה, זה משהו שאני מאוד מאוד אוהב. וככה התוודעתי גם לרוברט מייפלטורפ, שמי שעדיין לא מכיר, אני ממש ממליץ להתחיל לעשות על זה גוגלים ופינטרנס כמה שיותר. והתחלתי מאוד מאוד להתחבר לדמות הזאת כצלם ולקרוא על זה, ורק אז גיליתי שגם הוא בעצמו מת מאיידס. אני פשוט לפני שנתיים, אני... ידעתי, כמו שאמרתי, באותו רגע, אני, זאת אומרת, האנשים שקרובים עליי תמיד ידעו עליי, לא הסתרתי את זה, אבל אף פעם לא נחשפתי בתקשורת. אוקיי. ולפני שנתיים, כשהתחלתי לחשוב, ידעתי שבאותה שנה, זה יהיה 20 שנה לנשאות שלי, מאז שגיליתי, וגם הרגשתי צורך לחשוף את עצמי, החוצה, וגם הרגשתי צורך לעשות... לספר את הסיפור שלנו, שזה לא רק הסיפור שלי, של כל הקבוצה הזאת. תגיד, אולי לפני שנדבר על התערוכה, נדבר רגע על החלטת לעשות קורס סטודיו, תספר רגע על החוויה שלך. בעצם החלטת לעשות קורס סטודיו כי אתה רוצה לעשות תערוכה, או שזה... אני לא יודע אם להגיד אם זה בגלל זה או זה בגלל זה, אבל פשוט שני הדברים קרו במקביל. אוקיי. וזה פשוט, הרגשתי שהכל מתחבר לרגע הזה, ה-20 שנה שלי, זה שהאיידס כבר סיפור אחר לגמרי, כל מה שרכשתי במהלך השנים שלי בעבודה הקהילתית והחברתית, הצילום. זה הרגע. כן, כן, זה ממש התחבר לי שזה עכשיו, אתה מקודם אמרת, דיברת על האנשים ועל האשרות, ואמרת, דיברת על אומץ. בכלל זה לא... אומץ זה כשאתה עושה איזושהי בחירה שיש בסיכונים, אבל כשאתה מרגיש שזה מה שאתה צריך לעשות, וזה לא שאלה, אתה פשוט יודע, זה מה שאני הולך לעשות. בכלל לא היו פה שאלות של אומץ או פחדים, זה פשוט, זה מה שצריך לקרות. הכוונה שלי לאומץ היא, כן, הפחד הכי גדול של בני אדם, כולם, באשר הם, כל פחד שהוא קשור הבלתי ידוע, במה יהיה. מאוד מאוד קל להיות במקום שאתה מכיר ואתה יודע, וכשאתה עוזב משרה
והולך לקראת משהו, אין לך מושג מה באמת יהיה. הפחד הוא מהבלתי ידוע, זה הפחד. נכון, אבל אולי בתור מי שאמרו לו כמה שנים קודם שהוא הולך למות, אז הבלתי ידוע הפך אצלי לפקטור טיפה פחות דרמטי, והפחד הגדול שלי היה לא לעשות את מה שאני רוצה. מעולה, מעולה. ובגלל זה אני אומר, זה פשוט, זה היה לי ברור שזה, אני פשוט ראיתי ויז'ן, תערוכה, קוראים לדינוזאור, ראיתי את הכותרת, דינוזאורים, ואמרתי, יאללה, זה מה שצריך לקרות, ונעשה את זה. אוקיי. ואז התקשרתי, נרשמתי לקורס סטודיו, ובעצם לקורס סטודיו כבר הגעתי בראש שלי, עם זה שאני בעצם הולך לנצל את הקורס בשביל לעשות את התערוכה, ללמוד, קודם כל ללמוד לצלם פורטרטים, אף פעם לא ידעתי לצלם פורטרטים, ללמוד להרים תערוכה, ובעיקר לעשות את הדבר הזה. אוקיי. עוד אני זוכר שנכנסתי אליך, אמרתי לך, תשמע, אני רוצה לעשות תערוכה, מה עושים, מה צריך? ואתה אומר לי, טוב, בוא נעשה פגישה, ובוא נשב, תציא דף, תרשום, עוצר, טקסטים, קטלוגים, דברים שבכלל לא, עוצר, מה, כאילו, לא הבנתי שום דבר בדבר הזה, לא ידעתי למה אני נכנס, שאלתי אותך בערך כמה זה צריך להעלות דברים כאלה, כאילו, לא ידעתי שום דבר. אין מצב שנתת לך תשובה כמה זה צריך להעלות, אני לא יודע. לא, שאלת אותי. שאלתי אותך. אמרת לי, תעשה, תתחיל לעשות הערכה, כמה דברים. אוקיי. עכשיו, אני יודע לתקצב פרויקטים, תערוכות אני עוד לא עשיתי כאלה דברים. אני כן, מרגע שהחלטתי, דרך העבודה שלי הייתה, אני רגע אדבר על הצד הטכני ואז אני אחזור לקורס, כי זה היה באמת מאוד מאוד חופף, זה גם הפך לי את החוויה של שניהם לחוויה אחת אצלי, הקורס סטודיו והתערוכה. אבל הדבר השני שעשיתי, יש לי חבר שבדיוק קיבל לנהל מרכז תרבות חדש ביפו, שנבנה, עוד לא היה בנוי, הוא היה בהתחלה שלו, הלכתי אליו ואמרתי לו, בוא, אתה מתחיל לבנות, אני רוצה לעשות, הוא הכיר את העבודות שלי קצת, הוא אמר לי, יאללה. סגר לי תאריך, אמרתי לו, אני רוצה ראשון לדצמבר, כי זה יום האייז, ראשון לדצמבר על 2018. הוא אמר לי, יאללה, יש פה חדר, סגרנו חדר של 60 אנשים, להציג את כמה עבודות שיהיה לי. שעוד אין לך שום עבודה. לא הייתה לי שום עבודה, המבנה עוד לא היה גמור, מעולה. עוד לא היה חשמל, עוד לא היה, כאילו, הוא היה בזה, אני הייתי בזה, סגרנו תאריך, לחצנו ידיים, מעולה. ואמרנו יאללה. דבר שני, אחרי שאתה אמרת לי צריך עוצר, פגשתי חבר ותיק, יוחנן, שהוא אומן ועוצר, אני לא ידעתי שהוא עוצר, ידעתי שהוא אומן, נפגשנו במקרה בבית קפה, הוא ראה את העבודות שלי עם צ'יקה, הוא אומר, מתי עושים משהו עם צ'יקה? אמרתי לו, יאללה, רעיון, אבל בוא, יש לי קודם עוד רעיון. סיפרתי לו על הרעיון, יאללה, יש לי עוצר, הוא אמר, אני אביא גם אשת יחסי ציבור, יאללה, יש אשת יחסי ציבור. שלושת הדברים האלה סגרתי, ממש בחודש הראשון מרגע שהחלטתי, כשעוד לא ידעתי לצלם, ועוד לא הייתה לי כמובן שום עבודה, והמצולמים לא ידעו שהם הולכים, אני הולך לעשות את הפרויקט הזה. תקשיב, זה מדהים, אני רגע רוצה לעצור אותך, כי בעיניי זה study case. זאת אומרת, מה שאתה כרגע אתה מספר, זה בדיוק איך שמצליחים להגשים חלום. קודם כל חולמים אותו, ואחר כך מתחילים לפרק אותו, ואחר כך מדברים עליו, וכשאתה מדבר על הרעיון, על החלום הזה שיש לך, פתאום מישהו שלא ידעת שהוא עוצר, וואלה הוא עוצר, והוא מכיר מישהו של יחסי ציבור, ואז מדהים, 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 מדהים. כן, ככה, זה ממש ללמוד תוך כדי תנועה. מעולה. שוב, למצולמים הם עוד לא ידעו שום דבר, אמרתי, אני גם לא אגיד להם עד שאני לא אתחיל ללמוד את הקורס וללמוד את זה. עד שלא תקנה מצלמה, מה תגיד לי? המצלמה הייתה ישנה, קניתי חדשה אבל. קניתי מצלמה, קניתי פעם ראשונה עוד שתי עדשות. פול פריים. כן, כן, התקדמתי. והתחלתי ללמוד את הקורס. עכשיו, כמו שאמרתי, הקורס אני באתי, המלווה שלי הייתה אביטל המקסימה, ומההתחלה אמרתי לה, תקשיב, אני את העבודות שלי, הם יהיו בשחור לבן, מייפלטופ, וגם זה איך שרציתי את ה... ולא תמיד זה יהיה בדיוק כנראה מה שרוצים, אבל תגידי לי, תכווני אותי מתי אני יותר מדי out of the... לא בכיוון. ואני אראה לכם ככה, ואני אספר ככה תוך כדי זה, איך בעצם הקורס והתערוכה התלוו ביחד העבודה על זה, שאני מזכיר שוב כל מה שאני מורה כרגע, זה עדיין מהקורס, ועדיין המצולמים לא יודעים. זאת אומרת, חוץ מהאנשי מקצוע שקבעתי איתם את כל הזה, אף אחד לא יודע. אוקיי. אז העבודה הראשונה זה לצילום מוצר. אני לקחתי, צילמתי את זה, שזה הרפרנס של מייפלטור. מי לימד אותך צילום מוצר דרך אגב אז? כפיר. כפיר זיו, אוקיי.
כפיר דיב. אז זהו, כולם מצלמים, יש ליפסטיקים, יש עניינים, יש שמה. אני באתי עם מגרטל עם פרחים בשחור לבן. אבל נורא היה חשוב לי להיכנס לראש של מייפלטופ. זאת אומרת, זה... אוקיי. כשהחלטתי שהוא באמת הוויז'ן שלי, אני הרגשתי שאני רוצה להבין אותו. אוקיי. כי אני לא רוצה לצלם כמוהו, אני רוצה ללכת לחשוב כמוהו. זה כשעשינו את הצילומי חוץ, גם פה, הפקת, זה עוד לא הפקת תובנה, צילומי חוץ, לקחתי את הבחורה בכיכר אתרים, למבנה בפנים שהכל חשוך מאחורה, ורק אור על הפנים שלה, וגם זה, יוצאתי פורטרטים בסופו של דבר. אוקיי. הפרק עם גבריאל של הפורטרטים, זה הפרק שפתח אותי הכי הרבה, וזה הפורטרט ש... פה זה כבר אני רגע אגיד שאני החלטתי להתנסות בעדשה 35 מילימטר. זה בעצם הניסיון הראשון שלי בעדשה הזאת לצלם פורטרט. אני אומר את זה כי התערוכה כולה הייתה ב-35 מילימטר. אוקיי, מה בעצם נותן לך 35 מילימטר? זה נותן את הוואו, את הביג, את המשהו, זה אומנם אמיתי אבל זה גדול מהחיים, זה נותן באמת מציאותי, אבל לא מציאותי. זה משהו חזק נורא, עוצמתי נורא. זה איזושהי פרספקטיבה כזו לפנים, אני אקרא לזה. בדיוק. אוקיי. זה הפרויקט אופנה שעשיתי גם פה. אופנה הייתה פה הצד המינורי, יותר לקחתי את כל איך להתייחס על זה כמכלול ולעשות הפקה, כי זה תערוכה, לעשות את הפרויקט אופנה בסופו של דבר, בין אם זה תערוכה שמוצגת לאישה, או שהיא מוצגת על תמונות, זה צריך סיפור, צריך משהו שמחבר. אבל רמת אסתטיקה מאוד מאוד גבוהה, הכל... מייפלטופ. סופר מדויק. וואו, מדהים, הצילום הזה מדהים. אני זוכר את הצילומים דרך אגב. כן. וזה קיבל את ה... כאילו נתן לי באמת את הפאנץ', זה איפה שהתמונות היום במשרדים, ברוטשילד. אוקיי. תלויות שם. אפשר גם אחד כזה? אני צריך לקחת את זה משם. אוקיי. וזה הסוף שבוע עירום, גם פה עשיתי את הכל בשחור לבן, התנסיתי פה בחשיפות אור אחרות שלא הייתי רגיל אליהם, בצמצם סגור, בעבודה עם צמצם סגור, שזה משהו שמאוד עזר לך כך דרך אגב בסטודיו גם, שזה כאילו נראה לא נכון, אבל זה מאוד נכון, זה מאוד מתחבר. אוקיי. וזה הפורטרט הצילום העצמי, הפרק האחרון, לצלם פורטרט עצמי, וגם פה לקחתי את הרפרנס של מייפלטופ. הנה הרפרנס, זה הוא. אז הוא, אוקיי. זה אני, זה הוא. הוא צעיר יותר ב-20 שנה, אבל... כן. אבל זה הרפרנס. כן. ופה אני אגיד שוב שבאמת התהליך הזה, של לעבור בעצם, הרי הקורס הוא 9 חודשים היה, משהו כזה? 10 חודשים. 10 חודשים, אני הלכתי לקורס הזה כמייפלטופ. וואו, זאת אומרת, okay. זה היה ממש כאילו, הדרך לעבוד על התרגילים, אני עבדתי, זאת אומרת, ממש רציתי להיכנס לעניין הזה, בשביל שאני אוכל לזרום, שזכרתי אוכל לזרום ממני. אוקיי. וככה פשוט ניגשתי לכל הדברים בקורס הזה. אני חושב בהקשר הזה שאתה אולי חריג, אתה שונה, כי אנשים מגיעים לקורס, הם לא באים מכווני מטרה עד כדי כך כמו שאתה באת, אתה בא מאוד, או הגעת לצורך העניין מאוד מאוד מכוון מטרה, שזה מדהים. יש בזה יתרונות מסוימים, כי בעצם אתה מראה שגם כשצילמת מוצר, אז כבר הראש שלך עבד לכיוונים ההם. יחד עם זאת, אולי אתה יודע, ברגע שאתה מקובל משהו אחד, אולי אתה לא רואה דברים אחרים. נכון, וזה עלה, וזה דובר. זאת אומרת, זה היה משהו שדובר שם הרבה. היה לי את השיחות הזה עם אביטל, היה לי את השיחות גם איתכם קצת על זה. Okay. כן, זה היה מדובר, וכן היו מקומות, עובדה, אני לא הראיתי משאר התרגילים, משאר הפרקים שהיה, שזה עשיתי עבודה בצורה אחרת, זאת אומרת, כן היו מקומות שאמרו לי, פה תזוז רגע מהמקום okay. שלך ותבוא לכאן, פה אפשר okay. לעשות, פה זה. תשמע, אני למרות שאני באתי מאוד מאוד מקובע, אני באתי באמת ללמוד, כי רציתי ללמוד לצלם, okay. ללמוד לצלם okay. בסטודיו. לצלם פורטרט, אם זה כן, לא רציתי לצלם מוצר, אבל רציתי ללמוד לצלם בסטודיו, לשלוט בדבר הזה, להרגיש אותו. אוקיי. לא לעבוד אותו, לעשות אותו, כאילו להיות שם. אוקיי. אז כמו שאני אומר, מהיום חוץ, שזה כאילו הכי לא קשור לסטודיו, זה הסוף שבוע הזה, לקחתי ממנו
המון ברמה הטכנית והמקצועית, וככה מכל אחד מהפרקים האלה. אז כן, בסוף את האינטרפטציה שלי, עשיתי את העניין הזה ככה, לרוב, עוד פעם, לא תמיד, בקורס, בפרק של רונן אקרמן, זה היה צבעוני צבעוני, זאת אומרת, כן זרמנו עם הדברים האלה, אבל זה כן היה כל מה שלמדתי, אמרתי איך זה מקדם אותי, ואיך אני מיישם את זה, ואיך אני לוקח את זה, גם לתוצר שאני רוצה לעשות עם הדבר הזה. עכשיו אני עוד פעם אני רק אגיד, זה לא רק שרציתי לעשות תערוכה, רציתי ללמוד לדבר דרך צילום, ודרך צילום אנשים. אוקיי. לעשות, אמרתי, אני רוצה להישאר בעולם החברתי, גם על זה היה לי שיחה איתך. איך אני לא מוחק את כל מה שהיה, ועד הבנתי, אני רוצה להישאר בעולם החברתי, אבל שיש לי עוד כלי לעבוד איתו. מעולה. לעשות איתו שינויים, לעשות איתו עבודה. אז זה היה כל שם. בסוף בעיניי זה הסיבור. זה שנה אמוציונלית, ממש, משנה משנת חיים. בסוף אני חושב שזה הסיבור שאנחנו עושים, זאת אומרת, אנחנו באים לעשות שינוי בחיים. הרבה מאוד מאוד סטודנטים שמגיעים לסטודיו גברא מגיעים בגילאי 30, 35, 40, 45 והלאה, במטרה שהם רוצים לעשות שינוי בחיים. הם עושים את השינוי בחיים, אבל בסוף הם מביאים משהו שהיה להם עוד קודם. בסופו של דבר, מה שאתה מביא לצילום, מעבר לטכניקה ולדברים האלה שאתה לומד אותם, זה את עצמך. וכן, ואתה מביא את עצמך. יאללה, בוא נסתכל. אני זוכר במפגש הראשון, רותי באה תמיד עם השיחת פתיחה המרימה הזאת, וזה קורס משנה חיים, וזה, ואתה מסתכל עליו, אוקיי, אבל זה וואלה קורס, באמת זו שנה ששינתה לי את החיים, הקורס, הלוואי והייתי עושה אותו שוב ושוב ושוב. אוקיי, טוב, בוא נראה את התערוכה. יאללה, ואז, רגע, אז אני אסביר איך הגענו למצולמים, כי כל מה שאני מספר, המצולמים עוד לא ידעו. אוקיי. מתי סיפרתי למצולמים? ביום הזיכרון, אלה שנפטרים מעיד, אנחנו נפגשים, 21 במאי. ואז אני בסוף הטקס, אני בא אחד-אחד, בא אליו בצד, אני אומר, שמע, אני ככה התחלתי לצלם, אני עוד לומד וזה, אבל אני רוצה לעשות תערוכה, יש לי כבר עוצר, מקום, תאריך, הכל מוכן, אני רק צריך שתבואו להצטלם. אוקיי. ואחד אחרי השני אמרו לי כן, אז זה הרפרנס העיקרי שלקחתי ממאפלטורט. אוקיי. זה צילום אייקוני שלו. והתחלתי איתו לעבוד. הנה התמונה שיצא לי מהרפרנס, אבי ואבירם, אני אדבר עליהם בהמשך טיפה יותר. זה לאן שלקחתי את זה. התמונה הזאת לא הייתה בתערוכה, אבל הייתה התמונה שיצאה ליחסי ציבור. וכנ"ל זה מהרפרנס גם, אבינוף. גם התמונה הזאת לא הוצגה בתערוכה, אבל היא הייתה הכרזה של התערוכה. Okay. ואני אספר על זה עוד מעט. לי מה שהיה חשוב, הדבר היחידי שבאתי, שכיוונתי איתו את המצולמים, זה היה, אני רוצה שנהיה כולנו חשופים, חלק מהמצולמים כבר נחשפו בעבר בתקשורת, חלק לא. מי שלא רצה להיחשף, אמרתי לו שזה לא מתאים, אני רוצה תערוכה שמדגישה את העוצמה, את הדינוזאוריות, את הכוח, אני רוצה מבט ישר למצלמה, אני רוצה פנים חזקות. היחידה שהסכמתי לה זו הבחורה הזאת, האנונימית, שהיא מהנשאיות הראשונות בארץ, והייתה פעילה מאוד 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 מרכזית, ויש לה ילדים. והיא אמרה, אני אישית לא מפחדת מהמחיר כבר כמובן, אבל יש לי ילדים ואני חייבת, ועדיין בישראל, 2018, עדיין יהיה מחיר לילדים שלי על זה, שאני לא רוצה. אוקיי. אבל אני כן רוצה להראות שאני כבר חשופה, ואני נחשפת, ולכן אני רוצה להצטלם ערומה. אוקיי. אז היא גם הייתה היחידה שהיא לא בפנים חשופות, והיחידה גם שהיא עם גוף חשוף. אוקיי. אני אגיד שוב, גם את כל המצולמים אני הזמנתי לשני סשנים, עשיתי סשן ראשון, כל אחד איזה שעתיים, שלוש לבד בסטודיו, ואחרי חודש סשן שני. למה? גם רציתי, אני... שיהיה לי את הטווח ביטחון הזה לעבוד עם כל אחד, גם רציתי שהם יתרגלו למצלמה, רציתי... זה היה רעיון שלך? זה לא צילום תדמית. זה היה רעיון שלך לעשות את זה בצורה כזו? כן. כן? אוקיי. כן. גם מחוסר ביטחון, אמרתי, אם לא יצא לי אחרי הסבב הראשון, מה אני עושה? אין לי חומרים. אוקיי.
וגם כי רציתי לקחת את התהליך הזה באמת... לא, לא, מצוין. אתה לא יכול להביא מישהו שאתה רוצה להוציא אותו, אני לא יכולתי, בטח בכלים שהיו לי, בניסיון המועט, להוציא את מה שאתה רוצה בחצי שעה. צריך להיווצר שם משהו. טוב. אז היא הייתה המצולמת הראשונה שלי, וכמו שאני אומר, התמונות שלה הן שונות מהתמונות בהמשך. אוקיי. ולכל מצולם הייתה תמונה אחת גדולה, אצלה זה היה התמונה הראשונה, והיו עוד תמונות, כי גם רציתי להראות כמה זוויות של הבן אדם, כי בכל זאת זה בני אדם שלמים, זה לא רק הפנים הרציניות והמבט המשיר, זה עוד דברים. זה סיפורים, אני בא לספר סיפור. לגמרי. ולכן עשיתי כמה. זה פטריק, שהוא היה מורה, והוא פוטר ברגע שגילו עליו שהוא נסע, ובזה הוא היה בעצם הראשון שנחשף כמאבק על הדבר הזה. זה היה גם לי פעם ראשונה לצלם מישהו מבוגר, ומישהו עם משקפיים, דברים שלא חשבתי עליהם, גם כשחשבתי, יאללה, אני הולך לעשות ארוחת פורטרטים. זה אבינוף, שהוא פעיל מרכזי גם כבר הרבה מאוד שנים, הוא הקים עמותה של נשאי HIV, ופעיל מאוד מרכזי. גם פה ציינתי שתי תמונות שונות לחלוטין, שמראות זוויות אחרות שלו. שזה היה לי מאוד מאוד חשוב. ונגיד, למה הפריים הזה ככה עם הידיים? יש איזה... אתה אומר שאתה רוצה לספר סיפור, זה איזשהו... יש פה איזה אלמנט, או שזה תוך כדי הסט קרה ואמרת, אוקיי, קודם כל, תוך כדי הסט קורים הרבה מאוד דברים, אבל התהליך של מה אני בוחר הוא התהליך בסופו של דבר. אתה יוצא עם הרבה מאוד דברים. וזה לא רק לבחור אחרי זה מה התמונה שנראית הכי טוב, אלא גם מה באמת התמונה שמתחברת נכון לבן אדם, מתחברת נכון לסיפור. אוקיי. וזה מאוד מאוד אבינוף, הוא בן אדם שהוא הוא בנה מערכי תמיכה לנשאים, הוא זה שקורא לכל הנשאים, הוא מעין משהו שהוא מאוד מאוד כזה. אוקיי, סבבה. ולכן התמונה הזאת נבחרה. מירי היא כביכול לא דינוזאורית, כי היא נדבקה בתחילת שנות האלפיים, שזה כבר לא קשור לעניין המקורי של דינוזאורים, אבל היא עדיין נחשבת מבחינתנו דינוזאורית, כי מירי עשתה מהפכה. מירי היא מהקבוצה המפורסמת של בנות שנדבקו בכוונה. זה היה בתחילת שנות האלפיים, עובד זר שהדביק בחורות ישראליות בכוונה. אוקיי, הבנתי. שהמדביק הדביק אותם בכוונה. המדביק הדביק בכוונה, והיא, מה שהיא החליטה לעשות, זה ללכת ולטבוע אותו. אוקיי. והיא יצרה פה תקדים משפטי, והיא הלכה ללמוד משפטים, והיא עשתה פה מהפכה בתחום הזה, ולכן היא... ובאותה שנה שאני עשיתי את התערוכה, בדיוק באותו חודש היא הוציאה ספר, ולכן היא גם כן מאוד מאוד דינוזאורית, וזה היה ברור שהיא צריכה להיות גם בתערוכה הזאת. אוקיי. זאת מירי, שהיא מלאת צחוק ואור, וגם זאת מירי. זאת אומרת, להראות אותה בכיוון אחר לגמרי. אוקיי. זו גם תמונה שהרבה הייתה בתקשורת. אוקיי. ככה היא הייתה, או מסובבת? ככה. ככה, אוקיי. כן. אז מקודם ראיתם את אבי ואבירם לפי הרפרנס, אבי ואבירם הם זוג, שניהם נשאים, הם הכירו בעצם כי אבירם היה נשא ותיק, אבי היה נשא חדש ששידחו בשביל לעזור ותיק לחדש, אחד הפרויקטים שהיינו עושים בוועד המלחמה באיידס, ונוצר ביניהם, נוצר ביניהם הזוגיות, הם התחתנו, יש להם נכדים. וואו. כן. זה אבירם עצמו, אבירם היה מנכ״ל הוועד למלחמה באיידס, גם איש עם המון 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 עשייה. פורטרט חזק. פורטרט חזק, אבל, אבל אבירם רוב הזמן חייכן, ולכן היה חשוב לי גם לשים פורטרט שלו, שהוא גם מתחבר לעצמו. כן, אוקיי. זה הדי, שהוא בחור ערבי, שבנוסף לכל זה במגזר שלו, זה סיפור עוד יותר קשה, והוא... באמת קיבל את המלחמה מכל כיוון אפשרי. כן. ואחד מהפורצי דרך במגזר שלו, הוא גם כן, הוא הקים קבוצות תמיכה לדוברי ערבית, ועשה הרבה מאוד בעניינים האלה. אוקיי. ושוש, גם אחת הנשאיות הראשונות, ומאוד מאוד אקטיביסטית בארץ ובעולם בנושא. שוש ואני, זה בעצם היה פעם ראשונה שאנחנו נחשפים בתקשורת, נחשפנו ביחד. סבתא, שגם עברה הרבה מאוד סביב הסיפור הזה.
ורונן, שגם הוא יחד עם שיר שביתי, נחשף ביחד. זאת אומרת, היה פה בתערוכה הזאת, ובזה זה היה משהו די ראשוני גם כן בעולם, שהייתה חשיפה קבוצתית. עכשיו, אתם רואים גם את רונן ככה, כי רונן הוא אומן, אומן רחוב, גם מעצב תלבושות, גם מופיע איתם, זה גם היה ברור שצריך לצלם אותו בצורה הזאת, וזה אני, בעזרתה האדיבה של אינגה, שלי היה חשוב להצטלם, לי היה חשוב להצטלם עם הקעקוע, שהקעקוע הזה זה ביו-אזארד, בהירות מזיון ביולוגי. אוקיי. אני כשאני גיליתי, אני בעצם גיליתי בבית חולים, אני שכבתי בבית חולים תקופה, במצב לא פשוט, ושם ראיתי שעל כל דבר שקשור אליי, יש את המדבקה צהובה עם סמל אדום, סמל הזה, לא ידעתי מה זה. כשאני אומר על כל דבר, זה אומר על כל דבר, על המגש אוכל, על הספ, על כל דבר. וואו. ואז כשיצאתי, ואז שאלתי מה זה, ואמרו לי מה זה, ואז כשיצאתי, לקחתי מדבקה, שבוע אחרי שיצאתי מבית חולים, באתי למקעקע, אמרתי לו, מעל הלב. וואו, בוא'נה, איזה דבר זה, אה? כאילו, ללכת עם, לא יודע אם זו המילה הנכונה, אבל עם איזשהו סוג של אות קין, כאילו. כן, אני לא... כן, אני לא חושב, זאת אומרת, לי זה היה נראה פשוט, כבר מסמנים אותי. החברה מסמנת אותך. אז אני זה שיסמן אותי, כאילו זה אני עושה את זה, לא ישימו עליי מדבקות. התמודדות, כאילו, לבחור, זה באמת מעניין. אז זה היה מאוד חשוב לי שזה יהיה בפורטרט שלי. לא היה לי קל להצטלם, גם כי זו תקופה שאני כולי הייתי בדבר הזה, והרגשתי שאני בכלל לא מצליח להעביר את מה שאני רוצה, גם כי רציתי מאוד ויז'ן מסוים. עבדנו הרבה, אינגה בא כמה פעמים לעשות את זה. אתה אומר אינגה אינגה, אבל לא כולם מכירים את אינגה, יש אולי... לא כולם יודעים, עדיין יש בארץ אנשים שלא יודעים מי זאת אינגה. אחד שלא יודע מי זאת אינגה, אתה אמר עליה, כן. גם מהממת. אינגה הייתה איתך בקורס? אינגה הייתה איתי בקורס, וגם חגית שצילמה אותי את הפורטרט הקודם שעשיתי עם הרפרנס של מייפלטופ. חגית ביבס? כן, הם היו איתי בקורס. אני שיתפתי את האנשים בקורס באיזשהו שלב, בהתחלה לא, כי לא רציתי יותר מדי שהכל יהיה מוטה ומושפע. אבל לקראת הסוף, אני חושב שאחרי הפרק אופנה, שיתפתי את החבר, למרות שאינגה וחגית ידעו די מההתחלה, האמת, התחברנו. וזהו, אז סיימתי לצלם, ישבתי עם העוצר, אני בחרתי תמונות, הוא אמר לי... משהו אחר. משהו אחר, אמרתי לו בסדר, הלכתי, עבדתי, ועוד פעם אני בחרתי, והוא אמר לי, לא, אכן, אני אומר לך, ורק אז הבנתי, אני חושב שרק אחרי התערוכה הבנתי את החשיבות של עוצר, זה היה עבודה מאוד מאוד קשה, לבחור תמונות לדבר הזה. גם מהבחינה המקצועית, גם מבחינה, עוד פעם, צריך בסופו של דבר להעביר סיפור, וצריך בסופו של דבר, יש פה אנשים שאני הבנתי מהר מאוד, שהתערוכה הזאת היא מאוד מאוד חשובה, המצולמים, התערוכה הזאת מאוד מאוד חשובה להם. כן. זה גם הסי שלהם, זה כבר לא רק הסי רק שלי, זה הופך כן. להיות הסי של כל אחד מהם. ובהרבה דברים הבנתי שזה לא רק צריך להיות איך ש... אני, זה לא אני המרכז פה. Okay. יש פה, אנחנו כולנו המרכז, כל אחד הוא מרכז של הסיפור שלו, בטח ובטח אלה שנחשפו איתי בפעם הראשונה, וזה הדרך שלהם גם להגיד לעולם את הסיפור הזה, וזה היה מאוד מאוד קשה, אנשים דיברו איתי באותה תקופה על הפריחה הגדולה וזה, אני לא הרגשתי בפריחה, אני הייתי במצב נפשי לא פשוט. סוג של לידה, לא? לא ילדתי, לא יודע להגיד לך. כן, אני לא. אבל זה סוג של... כן, אתה צריך להוציא איתה משהו שאתה חרד לו, אתה מתפלל שיהיה מושלם, אתה מבין ש... כן, משהו גדול, גדול מכל דבר אחר לפני כן. זה לא עבודה שאתה יכול לחשל או לא לחשל, כי אין פה כישלון או הצלחה, יש פה אמירה, זה מה אתה אומר. ואתה רוצה להיות מדויק במה שאתה אומר. ואז גם התחלתי לעשות את הטקסטים, והטקסטים רציתי שהם יכתבו, שכל אחד יכתוב משהו שלו, והיה פה תהליך של איך הם כותבים, ואני בסוף יוצר מזה גם שפה אחידה, ומכוון אותם לדבר הזה, ועיצובית, מה עושים עיצובית? אוטום, הטקסטים שמתחת לתמונות, הטקסטים שיוצאים לתקשורת, הטקסטים שבקטלוג, העיצוב של הכל,
כמה עבדנו על איך זה יהיה כתוב, הדינוזאורים, הדינוזאורים או רק דינוזאורים. כל מיני דברים, זאת אומרת, סביב כל דבר כזה, היה פה המון המון חשיבה, באים פה כמה חודשים באמת של עבודה מטורפת, לקחתי מעצב גרפי כמובן, שעבדתי, וגם יצא, בגלל שזה הראשון לדצמבר, וזה יום העץ, אז העמותה של אנשים החיים עם HIV, רצו שזה יהיה חלק מהאירוע, שאני לא כל כך רציתי, רציתי רק שלי, מצד אחד, מצד שני, זה נתן לזה גם נופח מאוד גדול, וגם תקציב, קיבלתי חסות לדבר הזה, מה שאפשר לי באמת להיות גם יותר ברווחה בדבר הזה, להפיק את הדברים בצורה מאוד מאוד איכותית, הדפסות, להתחיל ללמוד מה ההבדלים וכל הדברים האלה. לא, חודש לפני, ראשון לנובמבר, הוצאתי וידאו פרומו, שעל הוידאו עבדה גם בוגרת הסטודיו, שלמדה במקביל אליי בקורס וידאו, עדי אלון. ואז הוצאנו פרומו, עשינו פרומו, וחודש לפני אני מוציא את הפרומו לפייסבוק עם החשיפה שלי ושל כולנו, גם כצלם שהולך לעשות תערוכה, גם כנסע. ומאותו רגע אני בערך לא זוכר כלום למשך החצי שנה שאחרי זה. אבל זהו, ואז היה ערב הפתיחה, ראשון לדצמבר, אמרתי לכם, סידרנו חדר ל-60 איש, אני והחבר, כבר המקום היה כבר מוכן, והיה חדר ל-60 איש, אבל הגיעו 600 אנשים, זה היה מטורף. מה אני אגיד? בוא תראה לנו את הכרזה של הפתיחה, ואז תראה לנו כמה צילומים מהפתיחה אולי. אני אספר רגע על לוקי. לוקי זה בעצם חבר, גם דינוזאור, שהוא בעצם הראשון שדיברתי איתו, לפני שבכלל ידעתי שאני אקרא לזה דינוזאור עם התערוכה, דיברנו על זה שנצלם אותו ונתעד אותו, כשעוד למדתי את הקורסים הראשונים, ופה עוד צילמתי אותו בבית, ממש עם המצלמה הישנה שלי, כזה. אבל לוקי היה חולה מאוד, וכשהתחלתי ללמוד את הקורס סטודיו, אמרתי לו, חכה, אני אבוא לך הביתה, אני אצלם זה, לעזוב את הסטודיו, אני אגיע, הוא כבר היה באוספיס בית, וביום שהגשתי את העבודת גמר של הפורטרטים אצל גבריאל, באותו יום, יום קודם הוא נפטר, באותו יום גם הייתי בלוויה שלו, והוא לא היה יכול להיות חלק במובן הזה מהתערוכה, אבל היה לי מאוד מאוד חשוב שהוא יהיה שם, דיברתי עם אמא שלו, ביקשתי את אישורה, וזו התמונה שתליתי, וגם הוא היה בתערוכה. הכרזה, אז כמו שאתם רואים, זו התמונה מהרפרנס, שלקחתי, של אבינוף, זה הכיתוב שעשינו, וערב פתיחה, המטורף, זה מה שהיה למטה. כן, הנה עמית שמש פה בפינה למטה. יש מצב, הייתם מדהים. כן, אבל אני לא אומר איפה אני, זה לא בסדר. אני אבטיח לחפש בבית. התערוכה הוצגה למעלה, זה היה מדרגות, היה שומרים שיעלו 60 אנשים. וואי, תחשוב במצב של היום, זה לא היה יכול לקרות היום. היום בכלל, הייתי עושה קפסולות. מה זה קפסולות? זה היה צריך לקחת שבוע, רק הפתיחה, כל פעם שניים. זה אירוע פתיחה, למטה, שתייה, דוכני שתייה, די-ג'יי היה... היה באמת איזה משהו מטורף. מה זה, חסות של יקב התשבי? זה לא היה בין החסות, זה הקטלוג שהופץ, מירי שם מכרה את הספרים של הפעם ראשונה גם, אז זה גם היה עבורה מאוד מאוד משמעותי. זה מבפנים, שאתה נכנס ופתאום אני שם מול הדלת, זה היה מאוד מאוד עוצמתי ומרגש. וכן, תלינו עוד פעם, כל הפורטרטים הגדולים היו באותו גודל, בעצם מקיפים, אתה נכנס לחלל, והכל מסביבך, כי הרעיון היה ליצור תחושה שכולנו מסתכלים עליכם. זה לא אתם מסתכלים עלינו, אנחנו מסתכלים עליכם. זה באמת היה מאוד מאוד חזק, ומתחת לכל אחת מהתמונות הגדולות, היה את התמונות הקטנות, שמעבירות גם עוד משהו על הבן אדם. פה הנה פטריק ושוש, רואים את עצמם בפעם הראשונה, אני לא הסכמתי להראות למצולמים אף תמונה עד אירוע הפתיחה, הם באו וראו את זה עם כל האנשים, זה היה לא פשוט, ברור. לא קל, אבל זה היה לי מאוד מאוד חשוב. זה הווידאו שעדי עשתה, הוא הוצג שם בחדר בלופים, וידאו יותר ארוך מהפרומו, וידאו של חצי שעה בערך. והנה זה עוד קצת מהתערוכה. הלאה, הדפסות. שושקה. אבל רגע, רגע, תחזור רגע אחד אחורה, ההדפסות האלה, בעצם תגיד מילה וחצי להדפסות. ההדפסות האלה זה הדפסות על נייר שמותאם להדפסות שחור לבן. אוקיי.
אני לא זוכר את השמות של ההדפסות וכל זה, אבל אנחנו עשינו כמה טסטים, לא מעט טסטים. איפה הדפסת? כל מיני, בשבח, בן יהודה. אוקיי. עשינו כל מיני טסטים, לבחון באמת התוצאה הטובה, ובחרנו את זה ביחד עם האוצר כמובן, זה היה באמת הדפסה מצוינת. כן, אוקיי. מאוד מרשים, וזה היה מאוד מאוד חשוב, כי זה עוד פעם, זה הוויזואליות, זה משהו אחר מזה שרגילים להציג. אוי, זה קטע, אני מסתכל על הצילום הזה, מיטל אזולאי פוטוגרפי, יש לך פה כזה. נכון, מיטל והדר דולן, הדר גם בא לצלם. אספת את כל הצוות. כל הבוגרים הגיעו. יפה מאוד. חודש אחרי הייתה גם התערוכה עם התמונות של צ'יקה, וגם צ'יקה הייתה, וזה היה בזוג שלי, יאיר. צ'יקה הגיעה לתערוכה, היא נפטרה שנה אחרי, נפטרה, מתה. זיכרונה לברכה. וזה הדינוזאורים בתערוכה של צ'יקה. כן. חנצ'ו, אתה צריך לשבת טיפה אחורה, יש לך קטם בדיוק, יש לך אור בדיוק על הזקן. סבבה. וזה בעין הוד, בעין הוד כבר הוצגו שתי התערוכות בעצם ביחד. בעין הוד שתי התערוכות הוצגו ביחד, גם הפרויקט של עם צ'יקה וגם פרויקט הדינוזאורים. בעצם לצורך העניין היה לך מטרה, היה לך חלום, הגשמת. מה אחרי? איך ממשיכים משם? מה ההמשך? קודם כל כולם... אני אגיד לפני זה. בסדר, אני מסתכל ככה בצ'אט, שאלות אין, סרגונים מקיר לקיר יש, אנשים מאוד אוהבים וכאלה. שוב, בעיניי, כל הסיפור שלך, עד הנקודה הזו, אני עוד לא מדבר על ההמשך, הוא סיפור מרגש, יש פה משהו, אתה שם את עצמך על המגש, מה שנקרא, אתה מגיש, ובעיניי זה אחד הדברים היפים שבפרויקט הזה. וכמו שאמרת בהתחלה, המצלמה היא כלי, וכל אחד עושה איתו מה שהוא רוצה, ואתה עשית עם המצלמה חתיכת מסע מרגש מדהים. ממש, כן. כן. אוקיי, אז בוא תספר לנו יום אחרי שהגשמת את החלום, והנה יצאת האורחה. אני רק אגיד שבאמת הבום פה היה מאוד מאוד גדול עבורי, כי זה לא היה רק העניין הזה של האירוע המדהים, היה פה באמת הרבה חשיפה בתקשורת, גם טלוויזיה, אתרי אינטרנט, גם בכתבה במגזין בגרמניה, זאת אומרת, היה סביב זה באמת המון המון רעש, וכולם הכינו אותי, אמרו לי, בסדר, תדע, אחרי עלייה כזאת, וואו, תהיה ירידה, ויהיה קצת קשה, וכולם צדקו. אחרי זה, זה היה קטסטרופה. כן, אחרי זה, זה באמת איזשהו מגוד, ובאמת, ומה עכשיו? והתחלתי פשוט להמשיך לצלם. עשיתי עצירה בהתחלה, עשיתי עצירה, והתחלתי לצלם, והתחלתי לעבוד גם על הרבה תמונות ישנות שלי, ולעבוד עליהן מחדש, ואת כל הדברים הלימודים, לקחתי עוד פעם את החומר, והתחלתי לעבוד על זה אחרת. לקחתי אצל אוהד אדריאן כמה שיעורים בפוטושופ. אוקיי, ארידן. אדריאן. ארידן. ארידן. תוגה מהצוות. תוגה מהצוות. אז הוא נתן לי כמה שיעורים בפוטושופ, ואחרי זה המשכתי בבית לעבוד על זה וללמוד את העניין הזה. אוקיי. ולא ידעתי בדיוק עוד איזה כיוון אני הולך, אבל לאט לאט ראיתי שאותם, לא כל דבר גם צריך לשאול, זה פשוט צריך לתת לדברים לקרות. אוקיי. ולמצוא את הדרך לדברים האלה. אז בוא נראה רגע את הפורטרטים שלך, כי אנחנו ככה לקראת הסיום. יאללה. אז אני אראה לכם קצת פורטרטים שלי. בהתחלה עדיין צילמתי בשחור לבן, כי זה כבר נהייתי כל כך מקובל לשחור לבן, וזה הכלי היחידי שהרגשתי שאני שולט בו, ואהבתי ואוהב אותו, עדיין אני מת על שחור לבן. והתחלתי לצלם, והמשכתי לצלם בשחור לבן, התחלתי לדעת יותר מה אני רוצה מהפורטרטים שלי, ואיפה אני טוב. אני לא הצלם הטכני הכי טוב, אני לא הצלם שמבין הכי הרבה בצילום ובדברים האלה, אבל השילוב הזה, אני מבין באנשים. חן, אתה מבין בדיוק את מה שאתה צריך להבין, בסדר? אל תמעיט בשום דבר בזה. לא, אני גם רוצה להגיד בזה, כי באמת זה היה, זאת אומרת, זה הצד שלי. אני מבחינתי לקחת צילום, זה חוויה, לקחת מצולם ולצלם. אני תמיד אומר למצולמים,
אני לא טוב לצלם צילומי תדמית, כי אני לא יודע, לא מעניין אותי מה אתם רוצים שייצא. מעולה. אם אתם מוכנים להתמסה, אם אתם רוצים לבוא, שאני אעשה מה שאני רוצה, אחלה. מדהים, אני מאוד מאוד את הפרוקרטים שלך, מדהימים בעיניי. כן, וזה הדבר שאני ככה מאוד מאוד נהנה, גם לצלם, גם לעבוד אחרי זה על התמונות. כמו ציורים קלאסיים, כמו רנסנסים כאלה. כן, מאוד רמברנטי, תיאורה פשוטה יחסית, אני כן עם הזמן שכללתי לי ככה איך אני, עם איזה תיאורות אני משתמש, אבל תיאורה יחסית פשוטה, זה בעיקר באמת מה שקורה על הסט, אני חושב. זה לא תיאורה פשוטה, זה עוד פעם, אני רואה הרבה פעמים סטודנטים שמתחילים לצלם והם מעמידים 20 פלאשים לכל מיני כיוונים, ואני אומר חברים, תלמדו, זה צילום מדהים. תלמדו לצלם עם פלאש אחד. תעבדו עם פלאש אחד. כן, פה גם הצילום הזה הוא עם פלאש אחד, יכול להיות שיש איזשהו פלאש על הרקע. אני שם פלאש מאחורה. אני עושה טיפה בקלייט קטן. כן. בשביל קצת לפתוח את ה... מדהים, החבר'ה האלה נראים כאילו טיפה, סליחה שאני אומר, טיפה מוזרים. כאילו משהו במדע, משהו ב... אתה לא מחפש להוציא אותם נקיים ויפים. לא. לא. אני רוצה ש... ופה זה גם כן משך הקו של הדינוזאורים, שיסתכלו עליהם ו... כן. לא יכולים להוריד את העיניים. משהו שתופס. מדהים. בעבר למשחקים בצבעוניות שאתה עושה בפוטושופ, שעוד רגע תגיד על זה מילה, אין פה שינויים אחרים, אתה לא מתקן את, לא יודע מה, קמת או משהו מסוג הזה. לא, יש מקומות שאני עושה בהם מניפולציות, אבל לא כתיקון לעשות יפה דווקא. אוקיי. אני לפעמים עושה מניפולציות, אם זה מצולמים, זה אנשים שבאים באמת לצלם, אני עושה מינימום מניפולציות. אוקיי. אבל אם זה כאלה זה דוגמנים וזה שאני משחק עם זה, אז אני מרשה לעצמי רגע גם לעוף יותר. האנשים, עוד פעם, אנשים שזה גם תמונה שאחרי זה תופיע בפייסבוק עם השם שלהם, אז אני לא יכול לשנות אותם ולהבט אותם. אבל אני כן יכול טיפה לעשות עם הזוויות, קצת לשחק עם הסיבובי תמונות, ממש לא לקחת את הפריים כמו שהוא וזה מה שיהיה. הוא מתחיל לשחק איתו, הוא מתחיל לגזור אותו. כן, אוקיי. לייצר שם משהו שבסוף זה נראה אחרת. וכן שום, מה הולכים לעשות עם הפורטרטים האלה? עוד תערוכה? לא, אז כרגע, קודם כל יכול להיות בהמשך, אבל כרגע, אני תכף אני אראה, כרגע מה שאני עושה, אני בעצם, כצלם אני עובד בשני כיוונים, אחד זה באמת הפורטרט עם פיין ארט, משהו מאוד יפה, שיהיה בעיקר יפה, איזשהו יופי קיצוני, משהו יופי מסנבר, אם זה בבגד או ב... לא משנה מה, או בצבעוניות, והשני זה באמת להמשיך עם הפרויקטים החברתיים, להמשיך לספר סיפורים דרך פורטרטים. אוקיי. הפרויקט הבא שאני עובד עליו, אני כל רגע נעצר בגלל הסגרים, אבל זה צריך כבר להתקדם. זה באמת לחבר את העבודה שלי עכשיו עם הניצולי שואה, ועם הפורטרטים, הפעם לא בשחור לבן, וגם לא בעדשת 35 מילימטר, שזה פחות מתאים לדבר הזה. זה עוד פורטרט משותף שאני עושה איתכם, כמו שעשיתי עם הדינוזאורים. וזה לצלם את שורדי השואה שמגיעים אליי לחולון, עם חפץ כלשהו שמספר סיפור, פה אתם רואים את מרילה היפה, עם יומן שהיא צעירה וכתבה בתקופת המלחמה. זה פורטרט, זה פרויקט שאני עובד עליו בשיתוף עם מוזיאון העיצוב בחולון, בעיריית חולון, הנה מרילה גם. לא הספקתי עוד לצלם הרבה, זה גם כל התהליך פה מאחורי הוא תהליך מאוד מאוד ארוך ועמוק ואיתם, ולפחות הבגדים ולפחות החפץ, והנה יעקב שמחזיק צנצנות עם אדמה מכל נקודה שהוא היה בה במלחמה, וואו. שהוא אסף במסע שורשים, זה החפץ שלו, הנה יעקב המקסים. אז זה מה שכרגע אני עובד, אנחנו נקווה שהסגר לא יימשך מעבר למה שכרגע אומרים. די, אין יותר כוח, וזהו. ממש. חנצ'ו? כן, כן. אז אני... היום אתה מנהל את המרכז, איך זה נקרא? מרכז בית להיות. בית להיות שזה? כן, מרכז שניצולי שעה של חולון הקימו, לחינוך. אז זה מה שאתה עושה היום, ובמקביל אתה מצלם את הפורטרטים אצלנו בסטודיו. נכון. בשבתות. אתכם בסטודיו. כן, בטח.
כן, התכונן לקראת התערוכה הבאה. אז עברה לנו שעה. היא תהיה דרך אגב ביום השואה הקרוב. אתם כבר יכולים לשבת ביומנים, להיות בחולות. בחולות, כן. ממש תודה, חנצ'ו. וואי, איזה כיף. כן, אז אני רגע רוצה לסכם, כי בעצם איתך בעצם אנחנו מסכמים את השבוע הזה. וכמו שאמרתי, איך אני שמח שסיימנו איתך באמת, כי זה היה גם לא רק מעורר השראה בעיניי ברמה של וואו, איך הוא עושה כאלה ואיך הוא עושה כאלה, אלא יש איזה משהו מאוד, לא יודע איך להגיד, מאוד שיוצא מהנשמה בפרויקט שלך. אז אני ממש שמח, כאילו אני מסתכל על חלק מהפרויקטים ולפעמים זה נראה כמעט בלתי מושג פרויקטים של אנשים, אבל אני חושב שהפרויקט שלך הוא מראה משהו באמת שיוצא מהילד ומצליח להתגבש. אז באמת, השבוע הזה היה שבוע מעורר השראה בעיניי. ומה בעצם למדנו מהמפגשים האלה, מעבר לזה שכולם צלמים מוכשרים ואנשים כיפים. בעיניי, מהמפגשים האלה למדנו שהכל אפשרי, שצריך להתחבר למקום מאוד מאוד אישי שלך, לסיפור האישי שלך, במקרה שלך אולי לחשוף אותו באומץ, למצוא כוחות, ולפעמים כשאנחנו לא מוצאים אותם בעצמנו, אז לדעת להיעזר בסובבים אותנו. ומעבר לזה, אין פה קסמים. אין ספק שיש עבודה מאוד מאוד קשה בדרך, לכולם, כל מי שהיה פה, גם אם זה גיל, אתי, או תמי, או כל אחד מהחבר'ה שהיה פה, עבד עבודה קשה. אבל אם התשוקה קיימת, אז כאילו העבודה שווה את זה, מה שנקרא. צריך פשוט לקום ולעשות. שאלה קריטית היא תמיד מתי? אז התשובה היא עוד יותר פשוטה, זה להתחיל עכשיו, הרגע, שנייה, סיימנו, סוף שבוע, זה הזמן הכי נכון. שוב, תודה, חנצ'ו היקר. תודה לך על השפיות הזאת שנכנסת לי בכל התקופה הזו. באהבה גדולה. תודה לכל מי שהיה איתנו בלייב הזה. סוף שבוע נעים לכולנו, ולהתראות בסטודיו. במהרה בימינו, אמן. אמן, אמן. תודה, תודה. תודה רבה.